ברומא כבר הייתם? כן. פריס מיציתם? כן. אילת מלאה בערסים? ואין בקיץ שלג בחרמון. יש לנו משהו חדש בשבילכם, הישר מהבועה. כן. שמורת טבע ישראל, הקיבוץ האחרון. דבר כזה עוד לא ראיתם. הקיבוץ האחרון בעולם. תרבות קהילתית מרתקת שנשמרה לאורך שנים. אני אומר לכם, האנשים בעיר לא יודעים מה הם מפסידים. המקום הזה פשוט מדהים. אפשר להגיד שהאנשים פה ממש כמו בודהיסטים, אין מרדף אחרי כסף, יש פה קרמה, יש פה איכויות, שלא נדבר על המתנדבות. הגברים שביניכם יזילו ריר למראה המתנדבות האקזוטיות הרובצות בבריכה. אל דאגה בנות, גם אתן לא תקופחו. שלל קיבוצניקים מסוכסים יחכו בקוצר רוח לנצל את תמימותכן. גם אלו שטרם הגיעו לבגרות מינית לא יישארו חסרי מעש. שלל אטרקציות לכל הגילאים יחכו לכם בשמורה. לונה פארק, חדר כושר מפנק, וגולת הכותרת, הפארק המוטורי. רכבת ההרים של שיכון אור. It's amazing! ואל תחמיצו את הביקור בתוקייה! יאללה בובה! אז ראינו את הבוי פלייר ואת המסעדה הזאת שלהם, חדר אוכל, וזה היה פשוט מקסים. זה חוויה שפשוט כל ילד חייב לעבור. זה ממחיש להם את שנות התש"ח בצורה כל כך מודרנית וטובה. המורה סתיו משתתפת העניין. קינמון! מספיק כבר! לענייננו. ציורים מיוחדים במחירים אטרקטיביים לקבוצות ובתי ספר. הגיעו לאחד מהאתרים השמורים והקדושים בעולם, מפעל מטרוניקס. לא הורשנו לצלם את המפעל מבפנים, אך אנו מבטיחים שמי שיגיע לסיור יוכל לחזות בפלא השמיני במו עיניו. ישראל יופי של קיבוץ. אז למה אתם מחכים? בואו לקיבוץ האחרון. הסיורים והמחירים האטרקטיביים בכפוף לתקנון עד התאריך 6 ביולי 1999.